אתם ממש גיבורים גדולים להתחבא מאחורי הבטונדות ולראות כדורי גומי על אנשים. תפסיקו כבר לראות! ספר מה קרה. מה קרה? עמדתי וצילמתי ו... דרבנתם, דרבנתם! ליד הבטון של השער. הוא יכיוון עליו וירה גומי. שלא יצלם. قبل تشلح الطلاب تعال ناخذك تعال اديب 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 شوف يا ورا انا برضه روح ادلك يلا